שלום וברכה מוריי ורבותיי, שעת חינוך הילדים שלנו, ליתר דיוק כהרגלנו, שעת חינוך ההורים, שבזכותה נזכה לילדים מדהימים. ובמה נחנך היום את אותנו ההורים בעזרת השם ובישועתו? מצד אחד לא בריא להעמיס על הילד יותר מדי. לא בריא לומר לו, תלמד טוב כי מצפים ממך ל100. לא בריא לומר לו, אתה אמור להיות אחד מגדולי ישראל, כי סבא שלך או דוד שלך או גדול הדור הקודם היה כזה, ואתה אמור למלא את מקומו. לא אומרים לילד, תלמד מעבר לכוחותיך, לא 10 או 15 שעות ביממה, אלא אפילו 24 שעות ביממה. אנחנו מעמיסים עליו יותר מדי, זה לא בריא, זה יכול להרוס אותו. את זה כולנו יודעים. באותה מידה כולנו יודעים שאם יש לילד לעשות משהו מעבר לכוחותיו, והוא יכול לעמוד בזה, אסור לנו למנוע את זה ממנו. כי כאשר אנחנו רוצים לגרום למישהו לגדול יותר, אנחנו אמורים למתוח אותו בצורה מבוקרת, ולהפוך אותו לגדול יותר, ולחזק יותר. אז מה אנחנו עושים? הרי לא שאנחנו נכניס מתאמן לחדר כושר ולומר לו, תרים כל היום קילו אחד בלבד, כי אנחנו רוצים להכביד עליך. מצד שני, גם נאמר לו בתחילת הדרך להרים 100 קילוגרמים, זה הרבה מעבר לכוחותיו, וזה גובל בסכנת נפשות. אז מה עושים באמת? מצד אחד אמורים להעמיס יותר, מצד שני אנחנו אמורים כל הזמן לבקר ולראות שלא העמסנו יותר מדי. איך אנחנו עושים את זה? מה הסימן שלנו לכך שאנחנו מעמיסים על הילד את הסכום או את המשקל הדרוש ולא יותר מזה חס ושלום וחס וחלילה? התשובה היא בשתי מילים, וגילו ברעדה. האם יש לילד שמחת חיים בשעת מעשה או לא? האם מחוץ לשעת המעשה, במהלך כל היום כולו, הילד נראה פורח או מאושר או כבוי ועצוב? אם הוא מצליח להיות שמח ומאושר באמת, ולא רק מן השפה ולחוץ, כנראה שלא הגזמנו, וזה בסדר גמור, בואו ונמשיך בדרך הזו. אבל אם חס ושלום, וחס וחלילה, לא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל, ראינו אותו עצוב כמעט, מדוכדך קצת, או משהו כזה, לא מסתדר לו בין המחשבה למעשה, שם צריכים לעשות פסיק ולומר לו, צא לנופש, צא לחופש, וברגע זה ואילך אתה לא מעמיס על עצמך מאומה מכל הנגלה האחרונה, אותה העמסנו על עגלת הכישרונות שלך. וגילו ברעדה. מצד אחד יש את הרעדה, יש את העומס, מצד שני זה חייב להיות תוך שמחה והתלהבות. אם אין את השמחה, זהו סימן שהמצב לא פשוט, וחייבים ברגע זה לצמצם ולהוריד מהעול. בכלל הצלחה רבה לכולנו, וברוכים תהיו.